שלום לכולם, כאן עמית אופיר, מחבר הספרים 24/8, איך לייצר יום נוסף בשבוע ולהיות מגה אפקטיבי, איך מכרתי מיליון ספרים וספרים רבי מכר רבים נוספים. אני רוצה להזמין אתכם ליהנות מהספרים שלי כמתנת יום הולדת. אם אתם מחפשים מתנות לגברים, לנשים, ליזמים, לחבר טוב, באירועים שונים, אם זה לכנסים, מתנות לעובדים, מתנות ללקוחות, מתנות למנהלים, הספרים האלו הם ספרים כלילים עם הרבה מאוד ערך, עם הרבה מאוד נקודות למחשבה, בתחומים מאוד מאוד מעניינים, גם ברמה העסקית, גם ברמה האישית, גם ברמה של התפתחות אישית. ספרים שיש בהם הרבה מאוד שיטות, הרבה מאוד דרכים איך להשתפר ולהיות יותר טובים, להיות אנשים טובים יותר. ספרים שמאוד מאוד כיף לקבל אותם, מאוד קל לקרוא אותם, הם בשפה פשוטה. בחודשים האחרונים, עם יציאתם לאור, כבר נמכרו אלפי עותקים מהם. הם עושים הרבה מאוד אימפקט על אנשים שקוראים אותם. אני מקבל הרבה מאוד טלפונים, הרבה מאוד שיחות, הרבה מאוד אימיילים מאנשים שקראו אותם, שבאמת הספרים עזרו להם לשנות את החשיבה, להשתפר, ובאמת לשנות את החיים. אני אשאיר את הפרטים בתחתית הסרטון. שני הספרים ביחד הם במחיר מאוד מיוחד, וכל אחד לחוד אני אפנה אתכם לעמודים מיוחדים שאפשר לרכוש אותם גם בצורה הדיגיטלית שלהם וגם בצורה הפיזית, ככה שהם יגיעו אליכם הביתה. אתם מוזמנים ליהנות מהם, אני אשמח לשמוע מכם. יש הנחות מיוחדות לרכישה כמותית, אם אתם רוצים לתת אותם כמתנות בכנסים או מתנות לעובדים, מתנות למנהלים. אלה ספרים באמת איכותיים, אחד מהם כבר רב מחר, השני בדרך, ואני אשמח לראות אתכם בצד השני, כמובן לשמוע מכם. אז שיהיה לכם המון בהצלחה, מזל טוב אם יש יום הולדת או אירוע משמח, ניפגש בשמחות, שלכם עמית אופיר.